sera génie. Hein. Tu me fais quand j'ai au téléphone. ננסה ישר, נראה קודם מה זה, בסדר? De blausé. No, I'd say that. You'll be all right. עכשיו שזה עם הלב על הירוק. רגע נלך עד שם ונסתובב עם מינה בשביל לתפוס גם את הטרסה, כן. ניקח אותו. Thank you.
passage, tant qu'à faire. זה ראש שלך, אני לא מכיר. תגיד לי, אתה מכיר את הראש שלך? אם הייתי מכיר, הייתי פה. את הפרסול גם, שתראה מה...